Culture Buzz Shalom. My name is Bella Shayer. I was born in Chernovitz in the former Soviet Union. I live in Tel Aviv and I am reading from my book Children's Mate, or in Hebrew, Mat Yeladim. בבוקר, לראשונה בלי ראיסה, היא ממתינה לאוטובוס. כשהוא מגיע, יש כבר אנשים רבים בתחנה. היא עולה במדרגות, מוצמדת בכוח אל הנוסעים שמלפניה, נדחפת על ידי אלה שמאחוריה. האוטובוס מתחיל לנסוע. הנהג כותב במהירות כרטיסיות מתוך ידיים אלמוניות, מנקב, מוכר כרטיסים, מחזיר עודף. מי עוד לא שילם? הוא צועק כל כמה שניות. גניה, כהרגילה, חושבת כמה קשה לו לנחש מי משתמט מתשלום. בדוח הכזה, איש לא ידע אם שילמת על שלושה או לא שילמת כלל. האנשים מתקדמים פנימה במעבר. גניה ועוד אישה עולות מדרגה נוספת. תיקו של האיש מאחוריה תקוע בגבה. כסף קטן אין לה. היא מכינה שטר. פחד צונן מפני הנסיעה לבד תוקף אותה. הכי בטוח זה לעשות הכל כפי שהייתה עושה ראיסה. גניה מושיטה לנהג את השטר. ראיסה תמיד גם אומרת משהו. מילה מסוימת. כנראה מספר התחנות, כי אולי זה קובע את המחיר. נו כן, בטח, היא אומרת תמיד פעמיים. פעמיים, אומרת גניה לנהג. הנהג מושיט לה שני כרטיסים, דוחף לתוך ידה עודף, וכבר מנקב את הכרטיסייה של האישה שלידה, ושל האישה שמאחוריה, ושל מישהו בלתי נראה מהמדרגות מאחור. גניה מביטה בכרטיסים, מבולבלת. בזמן שהייתה חולה, כנראה שוב העלו את המחירים. מעניין בכמה, אבל המספרים שעל הכרטיסים נראים מטושטשים ולא ברורים. רק כשמתפנה מקום ישיבה והיא בוחנת את העודף, היא נדהמת לגלות. או שהנהג החזיר לה פחות מדי כסף, או שהמחיר עלה ב-100%. היא יושבת במקומה, מהססת. צריך לגשת לנהג, לשאול אותו. בטח. איך בדיוק? באיזו שפה? היא מסתכלת אם יש בסביבה מישהו מרוסיה שיתרגם. היא מזהה את הרוסים לפי הפנים. הנה אדם במקבעת נוקשה ומעוגלת. הוא חייב להיות רוסי. אבל תחושת בושה כבדה משתלטת עליה. היא מן הסתם טועה במשהו בסיסי. המציאות ניצבת מולה, מסתורית, כדמות רעולת פנים. אולי המדד קפץ בעשרות אחוזים וכולם יודעים את זה חוץ ממנה. אולי היא טועה בזיהוי המטבעות. זה יהיה מביך כל כך. האיש שחייב להיות רוסי מביט בה מתחת לשולי מגבעתו כשהיא יורדת מן האוטובוס.